את מכירה את... כן. כמה היית מדרגת אותו מאחד עד עשר? 5.5. ומי את חושבת שהילד הכי חרטיך בבית ספר? הכירו את הטרנד החדש של בני הנוער בטיק טוק. מבית ספר לבית ספר משתנה מעט הנוסח, אבל תפוצת הסרטונים דומה. תלמידי השכבה מדרגים את חבריהם על פי הנראות החיצונית. מה אתה חושב על אלי? וואלה, מכשיר, מי אמא שלי זה מכשיר. כמה היית מדרג אותם 1-10? 4. מכירה את... מצערי. כמה היית מדרג אותם 1-10? שבע. באינטראקציות שלנו באינטרנט הרבה פעמים, הקורבן לא תמיד מזהה שהוא קורבן, כי לא ברור לו הגבול, והבריון או המקרבן לא תמיד יודעים גם הם. וכשאנחנו מדברים על טרנד כזה של סרטון שאנחנו מדרגים אחרים, מי שעושה את הסרטון או מי שנותן את הדירוג, לא תמיד מודע לעובדה שיש בצד השני מישהו שנפגע. הטרנד הוויראלי אולי נראה הומוריסטי, אבל דוקטור דולב כהן מסבירה שלא מדובר בעניין מצחיק. מה את חושבת על... מי זה? ביי. נכון, זה צחוקים, אבל בתוך כל הצחוקים האלו, הסרטונים האלו הם ויראליים. וזה אומר שיכול להיות שיש שם איזשהו ילד, ילדה, שדרגו אותם בדירוג מאוד נמוך, וזה נשאר, והצחקו עליהם, והם גם לא יצאו אולי כל כך משהו בסרטון, והנה יש לנו חומר לרדת עליהם ולהפיץ את זה עוד יותר. מאתגרי רשת ותופעות רבות, במרחב הווירטואלי, גם הטרנד החדש הגיע מאמריקה. Who is the hottest girl in school? Mayan Zakheim. אנחנו מכירים את העניין הזה של הדירוגים כבר מאפליקציות קודמות. ראינו גם בפייסבוק שהיו ממש קבוצות של מתבגרים שהעלו תמונה וכתבו תנו דירוג. דירוג של מי שווה, לפעמים היה גם שווה אונס, ועד לא הייתי מסתכל. אז זה לא חדש, זה לא שאנחנו רואים את זה בפעם הראשונה. אנחנו יודעים שיש צורך, ואם יש צורך, הוא יבוא לידי ביטוי. אז אם ראינו את זה פעם בפייסבוק, כי הם היו בפייסבוק, אז היום אנחנו רואים את זה בטיק טוק, כי הם בטיק טוק. איך את מרגישה לגבי זה שהוא קרא לך הבת הכי יפה בבוא? מחמיא. כמה היית מדרגת את מ-1-10? 3. אם שואלים את המומחים, מערכת החינוך צריכה להגיב בהקדם. מערכת החינוך בהחלט צריכה לקחת חלק פעיל ולהתערב בנושא. מערכת החינוך צריכה לחנך ביחד עם ההורים. הבריונות ברשת היא תופעה שרק הולכת ומתעצמת בשנים האחרונות ופוגעת ביותר ויותר בני ובנות נוער. אני קורא לכם, בני הנוער וההורים, יש לכם את הכוח לשנות. תהיו מודעים לסביבה שלכם, תגידו לו ותדווחו. אפשר לשנות את זה. כמה את מדרגת אותו מ-1-10? 3. כמו בכל דבר, סביר שגם כאן במשרד החינוך התעוררו מאוחר מדי, ובני הנוער ימשיכו כבר לטרנד הבא.